מפה נשוי גבר עם שטבת? יפה. הכריחה אותך לשים את הבת? אם תפחד לענות כי פה תמצמץ. מהפחד, כל הגברים בעולם מצמצו מהפחד. לא הכריחה אותך? אני הולך בגאווה עם טבעת נישואים שאשתי הכריחה אותי לשים. יודעים מה אשתי אמרה לי? תיזהר להוריד את הטבעת שכל בנות ישראל יראו שאתה עם טבעת על היד. כאילו אני ברד פיט, זה מה שאמרה לי. מה אתה צריך כאילו אני מכוער? הלו. מה שאשתי לא מבינה שטבעת על אצבע של גבר עוד יותר מדליקה נשים. אז היום שהיא יודעת את זה, היא אומרת לי להוריד את הטבעת. זיפי, ערב טוב בנות! לא מוריד את הטבעת!